בראשון למאי זה כבר אמור להיות מטופטק. חברה שלי טובה. כן, למדנו בבית ספר. אוקיי. ואת השיר כתבתי, הרעיון שלו הוא כתב באשפוז. נורא שמחתי ששוב פעם, זו השנה השלישית שבוחרים שיר שלי, ונורא שמחתי. כל פעם מחדש אני שמחה. ראיתי את השיר של חירות, ופשוט באותו רגע אני, כאילו זה הציף כל כך הרבה רגשות, בלי ש... אתה לא דווקא יודע למה, אבל כאילו מילים מאוד מאוד מרגשות ומאוד יפות. זה מתחיל ב"יש לך פוטנציאל להיות טייסת", שזה כאילו משהו שאתה אומר למישהו שיש לו פוטנציאל מאוד מאוד גדול ולהגיע רחוק. השיר הזה בעצם כתב את עצמו, זאת אומרת, אני לא זוכר שהרגשתי, שהשקעתי ממש מחשבה מעמיקה, או פשוט הייתה לי איזו חוויה בראש של המצב המאני, הפסיכוטי, המנותק מהמציאות, האופורי הזה שאני חוויתי, שבעצם הייתי רואה איזה כוכב ומרגיש כאילו מדבר איתי, כאילו, יש איזו תקשורת, לא מה שדעתי לתת לזה מילים, אבל הייתה ממש תחושה של כאילו, אני פה, הכוכב שם, אבל שנינו בעצם באותו מקום. הוא אמר שהמילים נכתבו מעצמם, והוא גם די הולחן מעצמו, כאילו, מהר מאוד הגעתי ללחן, והם פשוט, אני חושב ששלושה ימים הוא התנגן לי בראש, כאילו, הלכתי לישון איתו וקמתי איתו, וכאילו, שלושה ימים הייתי עם השיר הזה. הוא ממש צריך להעביר את ה... לא יודע איך לקרוא, זה פסיכודליות? או משהו כאילו הזוי כזה וכזה מאוד מאוד מעניין. וזה עשה לי ממש גאווה גדולה. הפאטרן הבסיסי, אני רוצה לנסות שיהיה... דום, דום, טטק, דום. איזה עשייה ואני לומדת מזה איזה משהו ואני רוקמת וזה היה המטאפורה, כאילו זה היה המטאפורה של רוקמת ל... אני עושה את זה ואני עושה את זה כדי להתקדם ואני נלחמת ואני מתמודדת ואני רוצה ואני משיגה ואני עצמאית וכל ההצלחה שלי זה, אני חושבת שזה הסוג של משהו שרקמתי. רוקמת מילים בעולם שמפיל אותך לעומק גיליתי סומך על חיי הדעויות נשארתי אני עם אספור כבור. מה שאני אהבתי אצלך זה שכל מה שהיא כתבה זה היה עם... היא כותבת כדי להצליח, זאת אומרת היא כותבת כאילו והיא בעצם נתמכת מזה. מוקמת מחשבות שעזרו לי להתקדם למרות בשבע שנים האחרונות, לשמחתי, אני מאוזנת ומנהלת חיים רגילים לגמרי. הגעתי לפרויקט אני אחר לפני שנה, והשנה הלחינה את השיר שלי עונות, בחורה מקסימה שיושבת לידי, שקוראים לה תמר שרק. להלחין שיר של עצמך זה לא אותו דבר, כי פה הרגשתי שיש לי איזושהי אחריות, איזשהו כבוד ליצירה שלא אני כתבתי. אני ממש זוכרת את הזמן הזה שהתחלתי, שככה התכוננתי להלחין את השיר, ופשוט הנחתי את המילים על הקן של הפסנתר, והסתכלתי עליהן וככה קראתי אותן, קראתי כל פעם חלק אחר וחיכיתי שאיזושהי
איזשהו משפט כזה מוזיקלי יעלה לי ולהתחיל ממנו. טוב, מה עכשיו?